שלום וברוכים הבאים לסרטון פתיחת הקופסה הראשון של המשחקייה. ראיתי שזה מאוד פופולרי היום ביוטיוב, התחלתי שגם אני רוצה. ואם לפתוח קופסה, אז בטח קופסה של משחק. איזה משחק? נבחר משחק שהוא בעל מורשת ותיקה, משחק שקיים למעלה מ-30 שנה. משחק הריסק. הגרסה האחרונה של משחק הריסק נקראת ריסק לגאסי, או ריסק מורשת. מה יש לנו כאן בקופסה? הנה הקופסה היפה, בעלת ידית הנסיעה. פה יש לה כל מיני דברים מאחורה. מה שמעניין פה, כתוב פה note, what's done can never be undone. זה רמז לבאות, מכיוון שהמשחק הזה בונה על זה שהוא משתנה באופן חד-כיווני כשהוא משתנה, ככל שמשחקים בו. אז מה יש לנו בפנים? פתחנו את הקופסה, יש לנו כאן 4 חבילות קלפים שכתוב עליהן דברים כמו open when one person gets to sign the board for a second time. כבר אנחנו יודעים שאפשר לחתום על הלוח. פה כתוב לנו open when all 9 minor cities have been founded. זאת אומרת אפשר לייסד ערים. כבר אתם מבינים שהמשחק הזה משתנה. מה יש לנו עוד בפנים? יש לנו פה סט של מדבקות, וכולן יודבקו על הלוח בשלב כזה או אחר. יש לנו כאן חוברת חוקים בת כ-16 עמודים. צבעונית ויפה. ויש לנו את לוח המשחק. לוח המשחק בריסק, למי שלא מכיר, הוא כמובן מפת כדור הארץ המחולקת לטריטוריות. הנה המפה של הגרסה הזו. הם צמצמו קצת את שטח הים כדי שיוכל להתמקד יותר ביבשות ובטריטוריות. אני לא בטוח שאתם יכולים לראות שאותן כובשים. ובנוסף למה שיש ב... משחקי על הריסק הקודמים, כאן יש גם מקום לרשום כל מיני דברים שקורים או לסמן דברים על הלוח. אז זה הלוח, לוח כביר קצת, גדול. כאן יש לנו ערימת סמני קרטון עם כוכבים כאלה ו5 כרטיסים שמייצגים את 5 הפלגים שבמשחק, כמו Enclave of the Bear, The Mechaniker, חן אינדסטריז וכדומה, ובצד שני עוד מקום טבלאות לרשום. יש לנו כאן עוד לוח קרטון שכבר קצת מתפרק, צריך לצאת מהאריזה שלו, שמכיל מקום שאפשר לשים קלפים שנשתמש במהלך המשחק וסמנים לטילים. אני מקווה שרואים את זה. יש פה 1, 2, 3, 4, 20 בערך. בתוך הקופסה יש כאן 2 חלקים עם חתיכות שהתווספו למשחק בהמשך. Open when 3 missiles are used on the same combat roll. יש טילים, יש קלקולי קוביות. מה יקרה כשפותחים את זה? לא ידוע. יש כמובן את הקלפים הרגילים של ריסק, מנוילנים כאן יפה וקטנים. יש לנו צבאות של 5 הפלגים. אפורים, אדומים, ירוקים, בז' וסגולים, ובתוכו גם את הקוביות, 2 קוביות אדומות להגנה ו3 קוביות שחורות להתקפה. זה מה שיש לנו כאן. כל צבא מורכב מיחידות גדולות ויחידות קטנות. אני אגש תכף למצלמה עם היחידות שתראו יותר מקרוב. וזה בעצם המשחק. תודה לכם שצפיתם. אני אשמח אם תגידו לי אם אתם רוצים לשמוע, לראות עוד סרטי פתיחה, סרטוני פתיחה כאלה או אחרים, ותודה להסברו ששלחו לי את העותק. להתראות במשחקייה. והנה מק מתקרב אליכם.